זהו הקיר שמיועד להריסה, קיר עם החלון. כל הקיר הזה בעצם עשוי להיפתח ולחבר את החלק שאנחנו עומדים בו, החלק החדש, עם הבית שנמצא מאחורי הקיר הזה. בעצם יש שם מטבח מאחורה. לפני שאנחנו מתחילים לפרק את הקיר, אנחנו חייבים לבדוק שיש לנו תמיכה שתחזיק את הקומה העליונה, בעצם את התקרה של הקומה הנוכחית והרצפה של הקומה העליונה. אז הנקודה הזאת שאנחנו רואים פה חשופה היא בעצם אזור קורה יצוקה שמחברת מהפינה איפה שנמצא הכבל הירוק, הולכת לאורך התקרה עד לאזור הקורת עץ הזאת, שמתחתיה בפינה כאן יש עמוד. אז גם את העמוד הזה בדקנו, וגם כאן בפינה החשופה אנחנו יכולים לראות את היציקה של העמוד, ואכן יש לנו פה עמוד וקורה לכל האורך, כך שאנחנו יכולים להוריד את הקיר הזה, אבל גם אז צריך להיזהר ולהוריד אותו בזהירות. לצורך כך התבצעו עמודים מתוך הבית, עמודי תמיכה זמניים, שיתמכו את הקורות ויחזיקו את החלק העליון עד שנהיה בטוחים שהגג עומד בפני עצמו ואין צורך לעשות איזשהו חיזוק נוסף. היום בבוקר עוד היה פה מטבח, פירקו את הקיר, אבל לפני כן הרימו פה קיר גבס כחציצה,